פרשת וישלח. דינה הקטנה נאנסת. יש שאומרים שלא השגיחו עליה, יש שאומרים שיותר מדי השגיחו עליה, ויש שעסוקים בהאשמת הקורבן. מה היא לבשה? לאן היא הלכה? אולי היא הביאה את זה על עצמה? הרי ברור שנערה שיוצאת להכיר חברות במקום החדש שמשפחתה עברה, כל רצונה זה להזמין על עצמה בדרך גבר שיאנוס ויענה אותה. עברו מעל 2000 שנה. ומה השתנה? היא משוגעת, היא אשמה, חולת נפש, מעוררת בנפשה, שקרנית, היסטרית, מתלוננת סדרתית, היא בכלל אשמה. מה תיקנו מאז כעם? משפחתה של דינה אמנם פעלה להגנתה בדרכים מפוקפקות. מה שכאן אפשר ללמוד ולקחת השראה. דינה מספרת והם מאמינים לה. מחר בעזרת השם קוראת הלידה. דלתיים פתוחות, מוציאים מחושך לאור ויוצרות מציאות בטוחה יותר. מוצאי שבת ב6. בואו,